שורף לי בעיניים. בשנות ה-20, לפני כמה מאות שנים, בגלגול הקודם שלי, היה לי חבר, קראו לו מוזר. אני אספר לכם אחר כך על החבר שלי, אבל... Available in all your grocery shops is not. בסמק. מה אתה עושה? זה נשמע מוזר. לא, מוצר. מה? נו כן, זה נשמע מוזר קצת, לא? מוזר. נו מוזר. מוצר. זה מוזר. אתם יודעים הוא מחלל מאף? תראו איך הוא מחלל מאף. רגע. סי במול מוזר. נשמע מצוין. משחק מחיאות כפיים! חבר'ה, אתם רק ראיתם את הז'אגלינג שלו אם עושה חליל מאף? 2 חלילים מאף. דקה? דקה? 2 חלילים מאף. תעשה באחבך. או 2 חלילים? 2 חלילים. אחרי זה באח. סול מז'ור, תנו לו סול חמור. תן לו סול חמור. סול מז'ור. סול חמור. סול חמור. ז'ילבר, סול חמור. הוא מנגן מהתחת את באך. הוא מנגן משהו מוזר כזה. מוזר מאוד. אז בקיצור מוצרט, מה שאני אומר בקיצור, דקה? מוצרט היה חבר שלי טוב במאה ה-17, הוא היה חבר שלי בגלגולים הקודמים. מה, לגלגל לך משהו? אני ומוזר. כן, תגלגל לך. אני אקרא לו. הוא בוטל. היי, Il n'y a rien à faire, il est bien trop tard. Je n'aurai jamais le temps de déchiffrer Mozart. Et pourtant c'est si cher mon ces petites notes et ses accents. Où croirait comme de l'escalier de sous-sol jusqu'au dernier grenier. Pom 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 pom. Ce soir, les concerts sont très gratuits et militaires. C'est ce soir, les concerts et moi, que je jouerai pour mes